פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מטות מסעי שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת הרב רבי רפאל שלמה בן שמחה, רבי ישי בן מרים, רבי עמרם בן מסעודי ומרת סימה בת איישה. פרשת השבוע, פרשת מטות מסעי, מסיימת את חומש הפקודים, החומש הרביעי. השבת היא השבת השנייה של תלתא דפורענותא, ובשבת הבאה, בעזרת השם, נתחיל כבר חומש דברים, משנה תורה. לפני שאני אפתח את השיעור בסייעתא דשמיא, אני רוצה לתת שבח והודאה לקדוש ברוך הוא, כמו שאומר דוד המלך במזמור ק"ז בתהילים, המזמור שבא ממנה לומדים חז"ל את החובה להודות לקדוש ברוך הוא, בארבעה צריכים להודות. נאמר שם, וירוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יעללוהו. יש חובה להודות לקדוש ברוך הוא על ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה עם כל אחד ואחד. אמנם שם מדברים על ארבעה שחייבים להודות, זה עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה, אבל יש גם שיר והודעה מיוחדת לקדוש ברוך הוא. כאשר הקדוש ברוך הוא מזכה אדם להוציא ספר לאור עולם, ספר של חידושי תורה, בוודאי שזה מביא שמחה כמו כל אחד מהשמחות האחרות שיש לאדם. וברוך השם שזכינו להוציא כרך נוסף מסדרת נעימות יאמרו, והפעם על ימי בין המצרים. זה חייב הודעה מיוחדת לקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, הודה השם בכל לבב וסוד ישרים ועדע על כל הטובה והברכה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להוציא מאוצרו המנוצר, אוצר מתנת חינם. הספר הזה, נעימות יאמרו על בין המצרים, הוא ספר שלא רק מדבר על ענייני חורבן בית המקדש, ולא רק על שלושת השבועות, אלא יש שם פרקים מיוחדים על עניין הנחמה של שבת נחמו, על עניין בית המקדש, על החובה לצפות לגאולה. ואני מקווה שבעזרת השם הספר הזה, שיצא לאור עולם, ירבה בקרב עם ישראל, יוסיף עוד אהבה ותשוקה וציפייה לביאת משיח צדקנו ולבניין בית המקדש, ויקוים בנו מה שאנחנו אומרים בתפילת תשעה באב, בתפילה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כי אתה השם באש הצעת ובאש אתה עתיד לבנותה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יביא על ידי הספר הזה, שיהיה לנו את הזכות המינימלית שנזכה בעזרת השם, שיתרבה הדעת ואנשים יותר ייכנסו ללבבות הדברים, ונזכה בעזרת השם לראות בעזרת השם בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. במקום הזה גם להודות לכל אלה שנטלו חלק בעזרת השם בהוצאת הספר, הרב יעקב פוזן שערך את הספר, וכל אלה שעזרו להוצאתו לאור עולם, כל אחד בשמו הטוב יבורך, והקדוש ברוך הוא יברך אותם ממקור הברכות בכל מילי דמיטב, כל אחד ואחד במה שהוא צריך. פרשת השבוע, פרשת מטות מסעי, שני פרשיות מחוברות, יש לנו 244 פסוקים בשני הפרשיות האלה. דבר ראשון, צריך להודיע בבית שבאים חצי שעה יותר מאוחר, שלא ידאגו לכם, יש לנו עד תוספת, לא הרבה, כי משבוע שעבר היה לנו 168 פסוקים, אז הפער הוא לא כל כך נורא, הוא עוד 80 פסוקים. אז זה לא נורא, זה פשוט כמו שני הפרשיות של ניצבים וילך ביחד. אבל בכל אופן, שלא ידאגו בבית, לא חד לא שווה לסייר את האישה, להודיע לה שמאחרים חצי שעה. אז השבוע, כל איחור שהיה לנו, אמרנו זה בגלל הרפורמה המשפטית, בשבת זה לא שייך. אז אם אתה מאחר, אתה לא תוכל להגיד שהיה פקקים ברפורמה. אז לכן, צריך להגיד להם שהשבת בעזרת השם אנחנו נאחר, כי יהיה לנו בסייעתא דשמיא עוד פסוקים בפרשת השבוע. בשני הפרשיות האלה גם יחד, 244 פסוקים שיש לנו, יש לנו בסך הכל, בשני הפרשיות האלה גם יחד, שמונה מצוות. בפרשת מטות יש לנו שתי מצוות שעוסקות בענייני נדרים, אחד דין הפרת נדר, והשני שלא נחל דברינו בנדרים. א' כל, זה הכנה גדולה מאוד לימי
ימי הדין והרחמים הבאים עלינו לטובה. כולנו יודעים שאחד העבודות הקשות שישנם בימי ההכנה לימים הנוראים זה הנושא של התרת נדרים, בעיקר אצל ציבור בני עדות המזרח. כידוע לכולם, ישנם קהילות שעושות בכל יום שישי התרת נדרים. כל יום שישי עומדים שלושה, יום שישי בבוקר. מה? בערב שבת קודש, כך אני ראיתי ביום שישי בכמה בתי כנסת שהתפללתי אחרי תפילת שחרית, נעמדים שלושה ויושבים שלושה ועושים התרת נדרים. זה מה שאני ראיתי. אם יש מנהגים נוספים, אני לא מכיר. זה מה שאני ראיתי. חוץ מזה, יש התרת נדרים שתהיה בעזרת השם בחף אב, 40 יום קודם ראש השנה, בראש חודש אלול, זה 40 יום קודם יום הכיפורים, כמובן ערב ראש השנה וערב יום כיפור, כל נדרי. אז הפרשה הזאת מכינה אותנו כבר לימים הנוראים, העניין של התרת נדרים. ודיברנו על כך בהרחבה בשנים עברו, מה העניין של התרת נדרים כפתיחה לימים הנוראים. מלבד זה, בפרשת מסעי יש לנו שש מצוות. ששת המצוות זה שתי מצוות תעשה וארבעה מצוות לא תעשה. שלוש מתוכם עוסקות בענייני עיר מקלט. שלוש מתוכם עוסקות בענייני עיר מקלט. פרשת השבוע יש לנו כמה וכמה פסוקים בענייני עיר מקלט. יש לנו אמנם פסוקים כבר בפרשת משפטים בחומש שמות, שם התורה מדברת על כך, אבל כאן התורה מדברת בהרחבה גדולה מאוד על עיר מקלט. וגם בספר דברים התורה חוזרת על זה פעם נוספת, לדבר על ערי מקלט. סך הערים, ערי הלוויים שהיה לעם ישראל, היו 42 ערים, ערי הלוויים, ועוד שש ערי מקלט. גם ששת ערי המקלט נחשבים כערי הלוויים. זה הכל ביחד 48 ערי הלוויים. המספר 48 ידוע לכולם, כוונות רבות יש לו, כנגד 48 קרשים, 48 נביאים, 48 קנייני תורה. כל הנושאים האלה זה לא הנושא שלנו היום, אבל שנדע שהמספר 48 זה לא סתם ככה 48. פשוטם של דברים, 48 ערים, זה כל היות והלוויים אין להם נחלה בארץ. כל אחד מהשבטים היה צריך לתת מחלקו ללוויים, אז כל שבט נתן ארבעה ערים ללוויים. אם כל שבט נתן ארבעה ערים ללוויים, ואנחנו חלקים את יוסף לשניים, למנשה ואפרים, אז יש לנו בסך הכל 48 ערים. כל שבט נתן ארבע ערים, בסך הכל 48. מה ההבדל שישנו בין ערי מקלט לבין ערי הלוויים? מה החלוקה שישנה כאן? התשובה, נאמר אותה בקצרה, זה לא הנושא, רק בקצרה. בערי מקלט וערי הלוויים, שניהם קולטים רוצח בשגגה. ההבדל הוא שערי הלוויים שייכים ללוויים, ואם אדם גר שם, צריך לשלם ללוויים ארנונה ומיסים. אדם שגלה לעיר הלוויים, משלם ארנונה ומיסים. ואם אדם גר בערי מקלט, זה שייך לרוצחים. אחד לוי שגר בערי המקלט, כאשר מגיע יש דירה אחת פנויה, אז מוציאים את הלוי ומכניסים רוצח בשגגה. כי הערים האלה נקראים ערים ששייכים לרוצחים בשגגה. לעומתו, ערי הלוויים שייכים ללוויים. ואם גר שם הרוצח בשגגה, הוא משלם שכירות ללוויים. בערי מקלט אין תשלום שכירות, בערים האלה שייכים לרוצחים בשגגה, רק שזה נקרא ערי הלוויים, כי הלוויים גרים שם. אבל 42 עיר זה ערים ששייכים ללוויים, ורוצח שגר שם משלם ארנונה ומשלם מיסים. עוד דבר, ערי מקלט קולטות בין לדעת בין שלא לדעת. זאת אומרת, גם אם הוא ישן, הביא אותו עם הסעה לעיר מקלט, אז הוא בין יודע, בין לא יודע, הוא כבר מוגן. בערי הלוויים צריך שיקלטו אותו לדעת. הוא צריך להיות מודע שהוא הגיע לערי הלוויים. אמרנו את זה רק בקצרה בסייעתא דשמיא. דבר ראשון, צריך לדעת שיש לנו דבר שהוא פלא. בגלל שבארץ ישראל ישנם שלושה ערי מקלט. ובעבר הירדן שגרים שניים וחצי שבטים, יש גם שלושה ערי מקלט. וכל אחד שואל את עצמו, לא הבנתי, על תשעה וחצי שבטים, שלושה ערי מקלט, ועל שתיים וחצי שבטים, גם שלושה ערי מקלט. מה זה, מה הפרופורציה? אומרת הגמרא, בגלל שנפיש רוצחים בגלעד, בגלעד היו הרבה רוצחים, ויודע הרבה רוצחים, לכן היו צריכים שם ערי מקלט. כך נאמר בדברי רבותינו בגמרא במסכת מכות. אם זה נפיש רוצחים, רוצחים לא הולכים לעיר מקלט, רוצחים מה? הורגים אותם.
אז הפשט הוא שהיות ויש הרבה רוצחים, אז גם יש גם רוצחים בשגגה. זה דעה אחת. דעה אחרת אומרים רבותינו, שאנשים היו הורגים במזיד, רק עושים את עצמם, כאילו הם הרגו בשגגה. אז לכן היה שם נפיש שרוצחים בגלעד, לכן היה שם הרבה ערי מקלט. אלה הדברים שיש לנו. הערים, כידוע לכולם, בארץ ישראל היו שלושה ערים. אחד זה עיר חברון, הייתה עיר מקלט. העיר השנייה היא שכם, והעיר השלישית היא קדש בגליל, בחלק של נפתלי. חברון היה שייך ליהודה, שכם היה שייך לאפרים, וקדש היה שייך לנפתלי. בחוץ לארץ, בעבר הירדן, היה בצר במדבר לראובני, רעמות בגלעד לגדי, וגולן בבשן למנשי. אלה שלושת הערים שהיו כאן, שלוש כנגד שלוש, נפלא ביותר. מה זה המספר דווקא שלוש? לא ניכנס עכשיו, זה לא הנושא שלנו, הבאנו את זה רק ממש בקצרה. אמר לי השבוע היהודי, דבר נחמד מאוד, הוא אמר, איך אתה רוצה לזכור מה השמות של הערים? הוא סיפר שמישהו שאל אותו ככה, מה השמות של הערים, ערי המקלט בארץ ישראל, ומה השמות של הערים בעבר הירדן? אז הוא אמר לו דבר מאוד יפה. הוא אומר, הערים שבעבר הירדן, הראשי תיבות שלהם זה גבר. זה הראשי תיבות שלהם. מה זה גבר? גולן, בצר, רעמות. זה הראשי תיבות שלהם גבר. מה הסימן הזה גבר? אומר דוד המלך בתהילים, מי גבר יחיה ולא יראה מוות. אם אתה רוצה לדעת מי גבר, אתה רוצה לחיות, הרדת מישהו בשגגה, תגלה מהר לגבר. מה זה גבר? גבר זה הערים שהמצאים בעבר הירדן. גולן, יש לנו מצד אחד, בצר ורעמות, זה גבר. ואם אתה בארץ ישראל, מה צריך לעשות? יש לך שלוש ערים. מה הערים שיש לך? חברון, שכם, ו... ומה עוד? וקדש. כי בי חשק, אם אתה תברח לחברון, שכם, וקדש, ואפלטהו. בזה אתה תפלט, אתה תפלוט מהידיים של גואל אדם. אז יש לנו כאן שני רמזים. האחד, יש לנו מי גבר יחיה ולא יראה מוות. אתה רוצה בעזרת השם להיות, להינצל מיד גואל אדם, לחיות ולא לראות מוות, תברח למקום שנקרא בשם גבר. מהצד השני, מה יש לך? כי בי חשק ואפלטהו. בי חשק על ידי שתברח להרים שנקראים חשק, שזה חברון, שכם וקדש, ואפלטהו, כך אתה בעזרת השם תצא מהסכנה שגואל אדם יהרוג אותך. לפני שנתקדם הלאה, עוד הערה אחת. במות הכהן הגדול משתחרר ההורג נפש בשגגה, משתחרר מעיר המקלט. ואם הוא נפטר לפני שנפטר הכהן הגדול, הוא נקבר בעיר המקלט. אין לו כפרה עד שלא מת הכהן הגדול. במות הכהן הגדול הוא חוזר בחזרה לביתו, ואם הוא כבר נפטר לבית עולמו בעיר מקלט, קוברים אותו בעיר מקלט, ואחר מכן מעבירים אותו לחלקת אבותיו. מה קרה? מה יש במיטת הכהן הגדול? מה המונח? למה הכל תלוי במיטת הכהן הגדול? הרבה תירוצים בדבר, לא עכשיו ניכנס להסביר, רק ממש הסבר קטן כדי להיכנס לתוך הסוגיה. בתרגום יונתן בן עוזיאל, בפרשת השבוע שלנו, כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, מדוע התורה אמרה שהכל תלוי במות הכהן הגדול, אומר כאן תרגום יונתן בן עוזיאל את הסיבה, בוא נקרא אותה בפנים. אומר, ומיתול דלוצלי ביומא דכיפורי בקודש קודשיה. והסיבה הוא אומר, שהיות והכהן הגדול לא יתפלל ביום הכיפורים, בקודש הקודשים, אטלת עבירן קשיין, על שלוש עבירות קשות, דלא יתקלון עם הבית ישראל, שעם ישראל לא יתקל ולא יעבור על פולחן הנוכרה, זה הכוונה לעבודה זרה, ובגילוי אריותה, בגילוי אריות, ובשדיות אדם זכאיה, הריגה שפיכות דמים של אדם זכאי, ואבה בידי לבטלותיהון בצלותי, היה לו, אם הכהן הגדול היה מתפלל ביום הכיפורים, בקודש הקודשים, הוא היה מתפלל שעם ישראל לא יהיה לו, לא עבודה זרה, ולא גילוי עריות, ולא שפיכות דמים, זה לא היה קורה. ולכן, היות והוא לא התפלל בכוונה, לכן קרה שהיה מוות בשגגה. כי אם הוא היה מתפלל בכוונה, זה לא היה קורה. אז השלה, אשמה, תלויה בראשו. ולכן הוא אומר, זאת הסיבה, ולא הוצא לי, מתולכן, התכנס, למי מדבשת ההוא. הוא אומר, זה הסיבה. שלכן מתפללים, לכן זה הסיבה שהכל תלוי בכהן הגדול. וידוע לכולם, שכדי שאותם הורגים בשגגה לא יתפללו שהכהן הגדול ימות, אומרת הגמרא במסכת מכות, האימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות להם
מיני מאפה, והיו מביאות להם פיצוחים ודברי מאפה ובגדים יפים. הם היו מקבלים מארזים כל יום שישי מהאימא של הכהן הגדול, כולל כזה משולש יפה עם קשיו ושקדים, וכל מה שאתם אוכלים פה עכשיו, כל אחד קיבל כזה, וממילא כל אחד קיבל כזה משולש, ביחד עם גלידה, וכל אחד היה לו כזה חבילה, וזה הוא קיבל פלוס כמה בגדים, בסייעתא דשמיא. ועל ידי הדבר הזה, הם היו מה שנקרא לא מתפללים. כל אחד שואל את עצמו, באמת, בגלל זה שהאימא שמה לו שם קשיו וקצת בונדוק, איך קוראים לזה, בשקדים ופיצוחים, בשביל זה לא התפללו שימותו? מה פתאום, איזה מין דבר זה? מה התשובה? ראיתי בספר שערי אורה, דבר יפה מאוד. חוץ מזה, שאלת השאלה, הגמרא שואלת, אדם מתפלל על מישהו שימות, מה, התפילה תתקבל? אז הוא מתפלל שימות, אז מה קרה? והתפילה תתקבל? אומרת מה, כן? כאן, במקרה הזה, תתקבל. למה? כי הכהן הגדול אשם. למה הוא אשם? כי הוא לא ביקש שימו, שלא יהיו מתים בשגגה. אז לכן, התפילה תתקבל. נו, נשאר אל הספר שערי אורה, שאלה יפה מאוד. הוא אומר, אני לא מבין. ואם הקורצח יודע שהיציאה שלו מהגלות הזאת, זה על ידי שהכהן הגדול ימות, אז בגלל שהוא קיבל חבילה של קשיו ורשתי חבילות של גלידה טריו, לכן עכשיו הוא יפסיק להתפלל? זה מה, הוא רוצה לצאת הביתה, מה עכשיו יעזור לו? הוא ילך הביתה, יקנה לעצמו גם פיסטוק חלבי כמה שהוא רוצה, והכל בסדר גמור, אני מתאר לעצמי בערי הלוויים, יש גרעיני אפולה. אז מה הסיפור הגדול? בגלל שמביאים לו מערז של קצת קיגל וצ'ונס, מזה נעשה החגיגה הגדולה, הדבר הזה לא כל כך מובן. אומר הספר שערי אורה, ואני רוצה להקדים לו הקדמה קטנה בעזרת השם לבאר את הדברים. כולנו יודעים שתפילה שנקראת בשם אשרי יושבי ביתך, או בלשון של חז"ל נקרא בשם תהילה לדוד, בכל פסוק ופסוק יש לנו וו החיבור באמצע. גדול השם ומהולל מאוד ולעתו אין חקר. הלאה, דור לדור, שבח מעשיך וגבורותיך. יפה, תלכו הלאה, מה שאתם רוצים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק השם בכל דרכיו וחסיד. בכל אחד מהם יש לך וו החיבור. הפסוק היחידי שאין לו וו החיבור הוא קוף. קרוב השם לכל קוריו, מה היית מצפה שיהיה? הוא לכל אשר יקראו באמת. לא כתוב כך. מה כתוב? קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. למה אין וו חיבור? כי התשובה היא שכדי שהתפילה שלך תתקבל, זה רק אם אתה באמת קורא לקדוש ברוך הוא. אבל אם אתה מתפלל 18 ובאמצע 18 אתה עושה את כל הסידורים שלך, ואתה שואל למה התפילה לא נענית, כי היית בבנק וחזרת והכנסת והוצאת, וכמה נשאר לך בחובה, וזה לא, זה לא תפילה שמתקבלת. תפילה שמתקבלת שאתה כל הזמן מכוון בלי הפסקה. אומר הספר, עד כאן הדברים שכותבים מפרשי הפסוק בתהילים. אומר הספר שערי אורה של הרב ברגמן שליטה, דבר נפלא. נכון שהכהן, אותו רוצח בשגגה, מתפלל כל הזמן על הכהן הגדול שימות. זה הוא יודע, זה הצ'אנס היחיד שלו לצאת החוצה. אבל ברגע שהוא מקבל ביום שישי מארז לחדר שלו, למאמר הזה יש מארז מהאימא של הכהן הגדול, אז גם כשהוא מתפלל שהכהן הגדול ימות, בינתיים בין השיניים יש לו קצת מהקשיו של אתמול. אז הוא אומר, אז כבר הכוונה היא לא בדיוק 100%, נשאר לו קצת פירורים, אז התפילה היא לא כל כך. עוד שמעתי תירוץ, אני לא יודע להגיד לכם מאיפה, מה המקור שלו, שברגע שהאימהות של הכהנים הגדולים מביאות להם מיני תרגימה ומביאות להם כל מיני דברים, והם עדיין מתפללים שהתפילה, שהכהן הגדול ימות, התפילה לא מתקבלת. אתה אומר, למה? איפה הכפיות טובה? קיבלת שקית, אז אתה מתפלל שהבן שלה ימות? תכיר טובה, אם אתה לא לוקח את השקית, אתה יכול להגיד, לא רוצה שקית, רוצה להמשיך להתפלל. אבל אם לקחת את השקית ואתה מתפלל שימות, אז חסר לך בהכרה טובה. אם חסר לך בהכרה טובה, אז הבקשות שלך לא יתקבלו. נו, תשובות יפות, נפלאות. אני רוצה בעזרת השם ללכת עוד נקודה אחת. להרי המקלט גולים רק אלה שהרגו בשגגה. מה זה נקרא הרגו בשגגה? אם למשל אתה לקחת אבן, והאבן הזאת אין לה כדי להמית, רק אתה חצץ על מישהו, והבן אדם מת מחצץ, זה לא נקרא רוצח במזיד. באבן שגודלה כחצץ, זה ודאי לא. מה זה נקרא אבן שכן הורגת? אומרת התורה, אבן שיש לה יד כדי להמית. בואו נקרא את הפסוק. ואם באבן יד אשר ימות בה יקראו. אבן יד, כותב כאן רש"י במקום, מה זה אבן יד? שיש בה מלוא יד של הכאה. או בכלי עץ יד. אם זרקת עליו מקל כביסה,
והוא מת, זה לא, מקל כביסה לא מחזיק את הכביסה, אז איך יכול להרוג אנשים? הכביסה כל הזמן נופלת למטה מהמקל, נו, אז איך אתה יכול להשתמש בזה? סימן שמה, שאין לזה אחיזה. לכן אומרת התורה, צריך שזה מאחז יד, צריך שזה כדי להעמיד. אתה לא משתמש, אם זה דבר שאין בו כדי להעמיד, זה לא נקרא שאתה הורג אותו. טוב, אבל תשימו לב, פסוק אחד קודם. ואם בכלי ברזל יכה ובימות, אומרת התורה רוצח, ומות יומת הרוצח. פה לא כתוב אם בכלי ברזל יד היכהו. שואלת הגמרא, בכל דבר כתוב יד. באבן כתוב יד, במקל כתוב יד. בכלי ברזל לא כתוב יד, מה כתוב? ואם בכלי ברזל יכהו וימות, רוצח הוא, מות יומת הרוצח. שואל כאן רש"י במקום, למה לא נאמר כאן יד? כותב כאן רש"י, בכל דבר צריך שיהיה שיעור כדי להמית, כמו שנאמר בכולם, אשר ימות בו. ומתרגמינן, כותב רש"י, דהי כמיסס דיימות בי, חוץ מן הברזל, שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שהברזל ממית בכל שהוא, ואפילו מחת, לפיכך לא ניתנה בו תורה שיעור, נכתוב בו אשר ימות בו. הברזל, אין בו שיעור. מחת עשוי להמית משהו? אתה לוקח מחת בגודל 15 סנטימטר, או היום קוראים לזה דוקרן. דוקרן, אתה לוקח דוקרן, יש כזה מין חתיכה ברזל, חתירה, מה הגודל של הברזל הזה? 10 סנטימטר, אתה מכניס את זה למישהו בלב, ואחרי כמה דקות הוא לא פה, וכבר היו דברים מעולם, לפני כמה חודשים, שאחד לקח דוקרן והרג את החבר שלו. נו, אתה מבין על כלום. אומר רש"י, יש בו כדי להמית על כלום. על דבר הכי פשוט, אתה יכול להרוג בני אדם. אם אתה יכול להרוג בני אדם על אחד דבר פשוט, לכן התורה לא נתנה בזה שיעור. ככה אומר גם רש"י במסכת סנהדרין דף ע"ו. שם המשנה מדברת את מי הורגים. אומרת הגמרא, רוצח שהיכה את רעהו באבן או בברזל, או כבש עליו לתוך המים, או לתוך האור, שם עליו את הראש ושיקע אותו בתוך הבריכה, ולא יכול לעלות משם, ומת חייו, דחפו לתוך המים, או לתוך האור, ויכול לעלות משם, ומת פטור. עומר שמואל, שם הגמרא, מסכת סנהדרין ע"ו עמוד ב', מפני מה לא נאמרה יד בברזל, כמו יד בכתוב יד באבן, או יד בעץ, ופה נאמר, אומרת הגמרא, אתה יודע למה לא נאמר יד בברזל? מפני שהברזל ממית בכל שהוא. הברזל הורג בשוק כל דבר. אומר רש"י, על ידי תחיבה שדוחף לו מחט בוושט או בליבו. אם אתה לוקח אותו ותוקע לו מחט בתוך הלב, או אתה תוקע לו איזה בתוך הוושט, אתה יכול להרוג אותו. אז לא צריך שיעור. אפילו בשיעור של מחט, אומר רש"י, אתה יכול להרוג אותו. טוב, עד כאן. ממשיכה הגמרא, תניא נמי אחי, רבי אומר, גלוי וידוע לפי מי שאמר והיה עולם, שהברזל ממית בכל שהוא, לפיכך לא נתנה התורה בו שיעור להתחייב על הרציחה. אפילו מחט, גם, אומרת הגמרא, ואני מילי, דבר זה מברז, זה הכל תלוי אם יש חוד. אם אין חוד, זה דבר שאין לו חוד, זה לא מחט, וזה לא דוקרן, אלא סתם ברזל, לקחת חתיכת צינור. הצינור אתה צריך לבדוק שיש בו שיעור כדי להעמיד. אם זה דבר שיש בו חוד, אז הדבר שיש בו חוד יכול להעמיד גם בצורה של מחט. אבל אם אין בו חוד, לקחת, קנית, אני יודע מה, צינור. קנית צינור, חתיכת ברזל. חתיכת ברזל הזאת, שהיא צינור, צריך לבדוק אם באמת יש בו כדי להעמיד או לא. עד כאן דברי הגמרא בסייעתא דשמיא. לפני שנמשיך הלאה, אני רוצה לעמוד על כמה נקודות, שאחר כך אנחנו נסכם אותם בעזרת השם, ויהיה לנו הכנה טובה בלי נדר לשיעור הבא. אז קודם כל בואו נלמד את היסודות בסייעתא דשמיא. הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, כאן בפרשת השבוע שלנו, כאשר מדבר הרוקח על האדם שהרג בברזל, מה שהתורה, הפסוק שהקראנו מקודם, ואם בכלי ברזל יכהו וימות רוצח ומות יומת הרוצח, כותב הרוקח, ומכאן שלא שמים סכין על המזבח בשעת ברכת המזון. זה המקור, זה על השולחן, באוויר אין בעיה. מדובר, אתה לא שם בשעה שאתה מברך ברכת המזון, על השולחן שלא יהיה סכין. כך כותב הרוקח, דבר נפלא. והוא כותב, ומכסין על השולחן בעת הברכה. הכוונה, האם הכוונה רק לברכת המזון, או הכוונה לכל ברכה שלא יהיה שם, בכל אופן נוהגים. מה שהוא אומר, הרוקח, נפסק בשולחן ערוך, סימן קפ, סעיף ד'. אני מקריא לכם שולחן ערוך, הלכות ברכת המזון. נוהגים לכסות הסכין בשעת ברכת המזון, ונהגו שלא לכסותו בשבת קודש. אלה הדברים שכותב מרן הבית יוסף, סימן קפ, סעיף ד'. אומר שם המשנה ברורה, ובבית יוסף כתב שתי טעמים. בבית יוסף יש על זה שתי טעמים. מה הטעמים?
אחד שהברזל נועד לקצר חייו של אדם, ואינו בדין שיהיה מונח על השולחן שדומה למזבח שמאריך חייו של אדם. הדברים האלה כולנו מכירים אותם מרש"י הקדוש בפרשת יתרו, שם אומרת התורה לא תניף עליו גרזן, אז זה נמצא שם, זה הנושא שנמצא שם. ולכן נאמר לא תניף עליהם ברזל. אומר לנו המשנה ברור, אומר בשם אבס יוסף, לכן אנחנו לא שמים את הברזל על השולחן. וטעם שני בשם רבנו שמחה, שפעם אחת הגיע אדם אחד לברכת בוני ירושלים ונזכר בחורבן הבית ותקע סכין בבטנו. אדם שאמר ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, הוא היה כל כך נסער מזה שעדיין לא נבנה בית המקדש, על השולחן היה סכין, הוא לקח את הסכין ונעץ את הסכין בבטן שלו, לא פחות ולא יותר, וכנראה שהוא גם מת. ולכן מה? לכן לא שמים את זה על השולחן, כך הוא אומר, ועל כן נהגו לסלקו בשעת הברכה. כאן לא יעזור הכיסוי. אם אתה אומר שלא זאת הסיבה, יעזור כיסוי, אבל אם אתה אומר שהוא לקח את הסכין ונעץ אותו בבטן, אז בברכת המזון שלא יהיה לך שם בכלל סכין. טוב, נפלא. אם זה ככה, יכול להיות שגם מזלג אסור. כי אם אתה מדבר גם על מזלג, אתה יכול להשתמש במזלג. אז כל דבר, כל כלי שאפשר להשתמש בו, להריגה אתה לא משתמש בו. טוב, נפלא ביותר. בספר בבאר היטב שמה הוא מביא, שהסיבה שאבס יוסף אומר שבשבת אין בעיה, כי הסיפור הזה עם אותו אדם שנעץ את הסכין בבטנו, זה היה ביום חול. ויות זה היה ביום חול, אז גזרו ביום חול, ובשבת לא גזרו. כך כותב שמה בבאר היטב. דבר נוסף, הוא אומר, שאם אתה אומר שהשולחן דומה למזבח, ואסור לך לשים עליו סכין, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה, לא בנו מזבח בשבת. מתי בנו מזבח? ביום חול, אז אם אלה בשבת, אין בעיה לשים. כך מביא אבי ריטב תשובה נוספת. בספר שערי תשובה, הוא מביא בשם הרמק, רבי משה קורדוברו, השבוע היה ההילולה שלו, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, הוא כותב שאין נוהגים לחסות בשבת, וכן כתב רבי אברהם אזולאי, הסבא של החיטה, לפי ששבת ויום טוב רמז לעולם הבא, ובאותו זמן מיתת החיצוניים וגילוי המוות, ובילוי המוות לנצח, כמו שנאמר, הוא בילה המוות לנצח, הוא משל של דימה. שבת זה זמן שכולנו יודעים שהוא מעין עולם הבא. אם הוא מעין עולם הבא, אין מה לחפש סכינים בעולם הבא, זה לא שייך לשם, לכן מסירים את הסכין. כך כותב הרמק רבי משה קורדוברו, כך מופיע בספר שערי תשובה. בספר מאיר עוז, בסימן קופי, כותב הרב הרבה ליקוט יפה מאוד של כמה וכמה סיבות מדוע מסירים את הסכין מהשולחן. ושם בין היתר הוא מביא פירוש בשם בן דינאי, שאי אפשר לשים על שולחן אחד את ברכת יעקב ביחד עם ברכת עשיו. שני דברים לא הולכים ביחד על שולחן אחד. למה? אתה נמצא בברכת המזון, מה אתה מברך את הקדוש ברוך הוא? אתה מברך את הקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לנו באמצעות ברכת יצחק אבינו ליעקב. מה הוא אמר לו? מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. אז הוא ברך אותו גם מטל השמיים וגם משמני הארץ ורב דקוש. אתה עכשיו מברר ברכת המזון ומודה לקדוש ברוך הוא על הארץ ועל המזון. לא יכול להיות שבשעה שאתה מודה לקדוש ברוך הוא על הארץ ועל המזון, יהיה על השולחן סכין שעליו נאמר על חרבך תחיה. אי אפשר לשים על שולחן אחד גם את הברכה של איסוב וגם את הברכה של ינקב. לכן אומר, תסיר את זה מהשולחן. טוב, זו תשובה נפלאה ביותר. בספר תולעת יעקב, לרבי יעקב גבאי, אחד מגדולי המקובלים, שהשל"ה הקדוש מרבה מאוד לצטט אותו, הוא כותב שהסיבה שמסלקים אותו פשוט מאוד, והטעם הוא, בגלל שבמזבח לא מניפים ברזל, מחמת שהברזל הוא כלי של עשיו, ולכן הוא כלל, לכן מסלקים אותו מהמקדש, ומהארץ שלא יהיה חלק בהם, אז מסלקים אותו מהשולחן, שלא יהיה לנו, לחלק של עשיו לא יהיה שם. בספר מתי מוישה, הוא מביא מה שכתב הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, בהלכות ברכת המזון. כל האותיות ישנם בברכת המזון. חוץ מאיזה אות? פי סופית אין בברכת המזון. טוב, יפה מאוד, כולם מכירים את זה. במתי יש לנו בשנה שאנחנו מזכירים פי סופית בברכת המזון? הספרדים, יש להם כל השנה, אבל זה רק באורח המון. אין להם בעיקר הברכה, רק באורח המון יש להם. כתוב ברחמן, ניתן להביא רפואת הגוף והנפש. אז שם יש גוף, יש חפי סופית. אבל זה כבר לאחר על העלי חסרנו, זה כבר לאחר הברכה. אבל פעם אחת בשנה, גם האשכנזים וגם הספרדים אומרים פי סופית,
וזה בעל הניסים של פורים. הנשים כתוב בפסוק, תף ונשים ביום אחד. תף, יש לך פי סופית. כנראה שאומרים את זה כבר אחרי 4 כוסות או משהו כזה, אז לא כל כך שמים לב לעניין, אבל בכל אופן יש לנו שם פי סופית. כותב הרוקח, אדם שאומר ברכת המזון בכוונה, אומר הרוקח, ניצל מכל המלאכים הרעים ששמותיהם מסתיימים בעוד פי סופית. מיהם? הוא מביא רשימה. מלאך שקוראים לו אף, מלאך שקוראים לו שצף, מלאך שקוראים לו כסף, מלאך שקוראים לו ענף, מלאך שקוראים לו זעף ונגף ואשף, והם לא נמצאים. אז הוא אומר, אם ככה, אם המלאכים האלה, מלאכי חבלה, לא נמצאים שאתה מברר בכוונה, אז לכן הוא אומר, מה אתה צריך את החרב על השולחן? מה אתה צריך סכין? הסכין זה כלי של מלאכים משחיתים, הם משתמשים בסכין. כולנו יודעים שרבי יהושע בן לוי, כמו שהגמרא מספרת, הלך ביחד עם מלאך המוות, והמבקש לנו שיראה לו את המקום בגן עדן, ומלאך המוות החזיק את הסכין, אמר, תעשה טובה, תן את זה ביד שלי. אתה מרגיז אותי כל הזמן, אם זה ביד שלך, זה מחליט לי ללחץ. תן לי רגע, אני אחזיק לך את זה, מה הכל בסדר גמור. כשהוא קפץ פנימה לתוך הגן עדן, אז הוא קפץ עם הסכין ביחד. אמר לו, קדוש ברוך הוא, תעשה טובה, תחזיר לו, זה העבודה שלו. תן לו בחזרה את הסכין. נו, אז למדת שהוא מחזיק סכין, אבל אם אתה אומר ברכת המזון בכוונה, אומר ברכת המזון בכוונה, אז אין לך לא אף, לא שסף ולא כסף, עד כאן הדברים. בספר כף החיים, הוא אומר, שיות ואנחנו מבקשים על בניין ירושלים, ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, לא יכול להיות שאתה מבקש על בניין ירושלים, ויש לך סכין בידיים. למה לא? מסיבה פשוטה מאוד. כיוון שכתוב בנבואה, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ימדו על מלחמה, וחיתתו חרבותם לעיתים, וחניותיהם למזמרות, לא יהיה יותר סכינים, לא יהיה חרבות יותר, לא יהיה שום דבר. נו, אז ממילא לא צריך את הדבר הזה. עד כאן למדנו בדברי רבותינו את הנושא הזה של סכין על השולחן, שהרוקח מביא אותו כאן בפרשת השבוע. לפני שאני אכנס לנושא קצת יותר עמוק, אני רוצה לשאול אתכם, איפה, מי היצרן הראשון של סכין או חרב? מי היצרן הראשון? אמרו לי מיד על המקום, תובל קין. אני מסכים ב-1000%, לא ב-100%, אלא ב-1000%. למה? כי זה פסוק מפורש בתורה. אומרת התורה, והיה תובל קין, היה לוטש כל חרש נחושת וברזל. זה המקום הראשון שמופיע ברזל בתנ״ך, זה מופיע כאן. ידוע שרבי צדוק הכהן מלובלין אומר שאתה מחפש דבר, תראה איפה הוא מופיע פעם ראשונה. לכן הרואה תת בחלום, אומרת הגמרא, יצפה לטובה. למה? כי האות הראשונה של תת שמופיעה בתנ״ך היא במילה טוב. אז לכן תצפה לטובה. כך הוא אומר, זה הכלל. כל דבר תחפש איפה מופיע פעם ראשונה. טוב, למדנו את היסוד הזה, בואו ניכנס ברשותכם. מי האבא של אדון תובל קין? לאבא של תובל קין קראו לו בשם למך. למך הוא היה אבא של תובל קין. האמא שלו קראו לו צילה. צילה הייתה האמא של אדון תובל קין. ללמך היו שתי נשים. היו לו שתי נשים. הוא הלך וייסד דבר פסול לחלוטין. הוא עשה דבר נורא והיום, וממנו התפרץ כל דור המבול. מה קרה? הוא לקח שתי נשים, אישה אחת הוא לקח כדי להעמיד מנבלתות, והשנייה, רק שתהיה בצילו, לא לשימוש, לא שום דבר, רק שתהיה בצילו, זה מה שהוא עשה. הספר כלי יקר לוקח את זה לכיוון מאוד מעניין. הוא אומר שלעדה, שהשם המילה הזאת עדה, זה מלשון מוסרת, זה המילה בעדה, בתרגום, שאתה רוצה לומר משהו שהוא סורה, שאתה מסיר אותו, זה קוראים לזה עדה. הוא אומר, עדה הייתה, מה שנקרא, מוסתרת ממנו, דחויה ממנו, מאדון למך. נולדו לה שתי ילדים, אני אומר עכשיו שיטת הכלי יקר. שני הילדים שלה, אחד קראו לו יבל, והשני קראו לו יובל. היבל הזה, הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה. יובל היה אבי כל תופס כינור ועוגב. כותב הכלי יקר, תראה ילדים טובים. אחד היה זה שמסד את העניין הזה של צון ומראה ויוצאים עם אוהלים. יש מצב. אומר, תראה, אנשים שהיו רועי צון, היו אנשים טובים. משה רבנו היה רועי צון ודוד המלך היה רועי צון. זה דבר טוב. מה יש לך? זה נמצא רק שמיים, כבשים. מה יש לך? רק הקדוש ברוך הוא 24/7. אתה עם הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד. אח שלו היה יצרן של מה? של כינור ועוגב. מה זה כינור ועוגב? במה יש כימוש בכינור ועוגב?
אתה רוצה לשמוח. מה הנבואה? שאדם רוצה שיהיה לו נבואה. איך באה לו נבואה? מה כתוב? הוא אומר, תיקח בקשה, והי כנגן המנגן, ותנח עליו. מנגנים, אז יש, אתה גם אומר כל יום פסוק, הללו בני ולוב חינור, על ידי זה יהיה, אומר הכלי יקר, תראה, אישה, שהייתה בניין נורמלי של בית, שאישה באה כדי להעמיד ולדות, זה התפקיד שלה בעולם הזה, והתפקיד שלה לחנך ילדים, אז ברוך השם, יצאו לה ילדים טובים. אני אומר את שיטת הכלי יקר, רש"י מביא מדרש, ששניהם היו של עבודה זרה. נבל וחינור לעבודה זרה, ואוהלים ובניינים לעבודה זרה, זו שיטת רש"י. ככה רש"י מביא בשם מדרש רבה. לעומת זה, צילה, שישקו אותה במשקי עקרים כדי לעקר אותה, שנולד לו ילד, הילד הזה מה היה? טוב על קין, זה היה הילד, יפה מאוד. הילד הזה טוב על קין, טיבל את מעשה הסבא קין, הסבא קדיש הקין, ראשון לרוצחים, כמו שחז"ל מכנים אותו, ראשון לרוצחים קין, הוא בא ועשה, טיבל את המעשים שלו. כמו שאדם יש לו בשר והוא מבשל אותו רק במים, זה שום דבר. כי צריך לשים בתוכו זעתר ופפריקה ודוס וינס, עד שאתה הופך אותו למשהו טוב, ויין ככה איזה חצי ליטר בפנים. בקיצור, עד שאתה עושה את זה טוב, יש אתה שם תבלינים. הוא לקח את הברזל והפך אותו ליצרן כלי נשק. כותב הזה, הכלי יקר, תראה מה קורה. שבן אדם לוקח אישה, ואין לה שום מטרה, כשהיא יולדת בעולם, מה התפקיד שלה? התפקיד שלה מביאה שני רביע הרוצחים של העולם, זה הביא הגברת הזאת שקוראים לה צילה. כך הוא כותב. מה הביאה עוד? הביאה אישה, קוראים לה נעמה. אתם יודעים מי זה הייתה גברת נעמה? יש אומרים שהייתה אשתו של נוח, ויש אומרים שהאשתו של השמדאי, והיא ילדה את כל השדים בעולם, הגברת הזאת. אז אחד יצרן של כלי נשק, ואחד יצרן שדים, בן פורת יוסף. פירוש הדבר, אדם צריך לדעת איך בונים את הבית. הבית צריך להיות תבנית. כשהבית שלך לא בנוי נורמטיבי, אז כך זה נראה. כך כותב הספר, כך כותב הספר כלי יקר. טוב, אני רוצה לעמוד על דקדוק שכותב אותו הרד"ק, וכותב אותו ספר נזר הקודש. אם כתוב, אבי כל תופס כינור ועוגב, ואם כתוב, אבי כל תופס אוהל ומקנה, סימן שהוא האבא, הוא הראשון, לפניו אף אחד לא ייצר כינור ועוגב. לפניו לא היה דבר כזה של אוהל ומקנה. כאשר אתה מדבר איתי על מה? כאשר אנחנו מדברים על אדם שעשה לוטש כל חרש ונחושת, אתה אומר, תשמע, הוא הראשון שעשה. אומר נזר הקודש, לא יכול להיות שהוא הראשון שעשה. למה לא יכול להיות שהוא הראשון שעשה? כי היה כתוב, אבי כל נוטש נחושת וברזל. אם לא כתוב אבי כל נוטש נחושת וברזל, סימן שמה? סימן שהוא לא היצרן הראשון. אם הוא לא היצרן הראשון, נשאלת השאלה, אז מי היצרן הראשון? מי הראשון שהשתמש עם ברזל? מי הראשון שהשתמש? אם הוא הראשון, פה לא כתוב, מה כתוב? טוב על קין. הוא טיבל את האומנות של קין. קין היה הרוצח הראשון. אם קין היה הרוצח הראשון, במה הוא רצח? על פי מה שכתוב כאן, הוא השתמש, מה כותב רש"י? שהוא השתמש בכלי משחית, הוא טיבל את זה של אבא שלו, והיה לוטש כל נחושת וברזל. אז במה הוא השתמש? בברזל, זה היה המשקה שלו, זה היה העבודה שלו. אם זה העבודה שלו, בזה זה נעשה, אז אתה אומר שמה? שהאבא שלו, מישהו היה קדם לו, שכן השתמש בסכין. והשאלה, מי השתמש בסכין? מה מונח כאן? רבותיי, כולנו יודעים שאדון למך הרג את טוב על קין הנכד, והרד את הסבא שנקרא קין. הוא הרג גם את קין וגם את השבע דורות אחריו. את שניהם הוא חיסל ביחד. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לקין הגנה במשך שבע דורות. כי שבעתיים יוקם קין. שבע דורות הוא נתן לו הגנה. למך היה הדור השביעי שלו. למך בערוב ימיו היה עיוור לא עלינו, והיות הוא היה עיוור, הוא היה אבל מושך בקשת. מושך בקשת, אבל היה צריך מישהו שידריך אותו איפה לראות. ימינה, שמאל על המרכז, הוא היה הולך עם טוב על קין. טוב על קין, אמרנו, היה יצרן של הברזל. טוב, הוא אמר לו, סבא, אני רואה שמה רחוק, אני רואה שמה נראה לי איזה ג'ירפה, משהו רציני, איזה משהו, כדאי למשוך. הוא אומר, זה בסדר, טוב על קין, איפה אנחנו מושכים? הוא אומר, בומבה, זה הכיוון. שחרר, ופתאום הוא שומע צעקה, שומע, הוא רץ מהר מה לראות, התברר לו שהוא במקום להרוג חיה, הוא הרג חיה, אבל מהלכת על שתיים. קוראים לה קין, הוא הרג אותו.
קיצור, הוא בא לסבא שאומר, איי סבא, אל תשאל מה קרה. אומר, מה קרה? אומר, פשוט מאוד. הרקת, אתה יודע את מי? את הסבא רבא, את הסבא קין. נו, הלמך הזה, עיוור עיוור היה, אבל כוח היה לו כמו שמשון. בקיצור, הוא נתן מכה ככה להגיד, אוי ווי! נתן כזה מכה חזקה, שניפח את הראש של אדון תובל קין, והרג גם אותו. תפס שני ציפורים, מכה אחת. גם קין וגם תובל קין. שניהם אינם, למך הרג את שניהם. טוב? אחרי זה אנשים שלו פרשו ממנו, כמו שכתוב בחז"ל הקדושים. טוב, נשאיר את זה בצד. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ואולי אתם תעזרו לי, אם כן תבוא לי הישוע. במה מת הבל? מה הוא עשה? מה עשה קין כדי להרוג את הבל? כתוב, ויקם קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקם קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. במה הוא הרג אותו? לא כתוב במה הוא הרג אותו. בחז"ל כתוב, אני אביא לכם, דעה אחת בחז"ל אומרים חז"ל, רבי שמעון בן גמליאל אומר, בקנה הרגו. מה זה בקנה? מקל, מקל, מקנה הר מקל. רבון עולם ריבי באבן הרגו. רבנן אומרים, הרג אותו במה? באבן, יפה מאוד. רבי עזריה ורבי יונתן בן חגי, בשם רבי יצחק אומרים, נתבונן קין, מאיכן שחט אביו את אותו הפר. שנאמר, ותיטב להשם משור פר, מקרין מפריס, הרי אדם הראשון הביא קורבן, והקורבן הזה היה קורבן של פר, הפר הזה היה מיוחד, אומרת הגמורה בשבת, בעבוד אזורי, מקרין מפריס, קודם יצא הקרניים שלו, אחר כך יצאו הפרסות, הוא יצא מהאדמה, זה היה הפר הראשון שהיה, והוא שחט אותו לקדוש ברוך הוא, לכפר על מה שהוא אכל מעץ הדעת. הוא ראה איך הוא שחט אותו, אותו דבר הוא עשה לו. במה הוא שחט אותו? ומה הוא שחט אותו? סכין. כבודו אומר על מה? עץ חד יכול להיות. הכל יכול להיות, אבל תביא לי במה הוא הרג אותו. עם הפה הרג אותו. אדם הראשון שחט את השור בפה? לא, ודאי שלא. גם באבן, הכל נכון. ותיפר ציפור הצור ותכרות עולת בנה. הכל נכון. אני רק רוצה לדעת במה אופציות. זה בבורסה. אנחנו רוצים לדעת מה, צריכים מקור. מקור אני רוצה, ככה המורה אמר לי. אפילו לחסידה יש מקור, ומאז אני מחפש מקור. טוב, אין לי להגיד לכם מקור, אני יכול להשתמש בכל מיני דברים, ולהגיע לאיזושהי ראיה. בגמורה בסנהדרין, דף ל"ז עמוד ב', עומר רב יהודה, עומר רב יהודה משמי זה רב חייא, מלמד שעשה קין בהבל חבורות חבורות, פציעות פציעות. הוא עשה בו חבורות חבורות ופציעות פציעות. שלא היה יודע מהיכן נשמה יוצאת. הוא לא ידע מאיפה הנשמה יוצאת עד שהגיע לצווארו. כותב שם רש"י, שם במקום רש"י, מסכת סנהדרין דף ל"ז עמוד ב', לא היה יודע, אומר רש"י, פצעים מכת חרב קרי פצעים. דקירות על ידי חרב נקרא פצעים. או, הסימן שמה היה לו ביד? היה לו חרב, רש"י. רוצים ראייה ממדרש? בואו נלמד מדרש ביחד. אומר המדרש, בפרשת בראשית, אומר המדרש, כתוב פסוק בתהילים, חרב פתחו רשעים, ומה כתוב? דרכו קשתם, זה קין. להפיל עני ואביון, לטבוח ישרי דרך, מי זה? זה הבל, כך כתוב. אז מה כתוב? חרב פתחו רשעים. במה הוא פתח הרשע הזה? בחרב, אם אתה יכול להשתמש בזה. ומה הוא עשה? לטבוח ישרי לב, הוא השתמש עם החרב הזה, לשחוט אותו, זה בעצם מה שאומר המדרש. מה אומר המדרש? הוא ראה איך שהאדם הראשון שחט את הפר, הוא עשה אותו דבר. טוב, נפלא ביותר, למד ויש לנו כאן מקור אחד. בא נזר הקודש ומביא דעות לכאן או אחד, הוא אומר, יש אומרים שהרג אותו באבן, יש אומרים שהרג אותו בקנה, שעשה בו פצעים וחבורות, או ששחטו מצווארו. במה? באמת, בפעם אחת. אז במה הוא השתמש? אומר לנו דבר אחד, להשתמש בסכין, הוא שחט אותו בדיוק כמו זה, כך הוא כותב שם על ספר נזר הקודש. בזוהר הקדוש כתוב שהוא עשה כמו נחש. מה עושה נחש? מקיש. איפה הוא עשה? הוא בא על הצוואר שלו, יש כאן צינור שקוראים לו אורתא, נתן לו נשיכה בצוואר, וקרא לו את הצינור הזה, וכך הוא מת, בנשיכה כמו נחש. כך כותב הזוהר הקדוש, שזאת הייתה לא סכין, לא אבן, פשוט עם השיניים שלו. נתן נשיכה ועקר לו את זה. כך כותב הזוהר הקדוש. טוב, נפלא ביותר.
אני רוצה ללכת לעוד פירוש אחד. מה הפירוש הבא? כותב בפסיקתא זוטרתא, כתוב שהרגו בעלה, ובערוך כתב עלה חרב. הרגו בעלה, מה זה עלה? אומר הערוך חרב. כותב התורה שלמה, ולי נראה, כי עלה זו כללה. הוא קילל אותו. לא חרב ולא אבן ולא סכין ולא נשיכה, פשוט כללה. מה הראיה שלו? פשוט מאוד. כתוב במדרש בפרקי דרב אלעזר בפרק כ"א או כ"ב, מופיע שם שאמר לו, והיה כל מוציא יהרגני. אז כתוב שם בפרקי דרב אלעזר, אומר קין לקדוש ברוך הוא, והיה כל מוציא יהרגני, אתה יודע במה הוא יהרוג אותי? באמירת שם המפורש. שואל הספר תורה שלמה, יהרוג אותו בשם המפורש? מאיפה אתה יודע שם המפורש בכלל? מאיפה אתה יודע שם המפורש? אלא מה? סימן שקין ידע את השם המפורש, ואמר עכשיו יבוא מישהו וירג. במה הוא הרג אותו? יבוא מישהו ירוג, כמו שאני הרגתי את הבל בשם המפורש, הוא יעשה את אותו דבר וירוג אותי בשם המפורש. ומישהו רצה לומר לי שאולי זה הפשט כתוב, ויהי ביותם בשדה, ויומר קין אל הבל אחיו. מה זה ויומר? כמו שכתוב אצל משה רבינו והמצרי, הלאורגני אתה אומר, על אותו בסיס ויומר, השתמש באותו דבר. טוב, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו. זה פירוש שמופיע בספר תורה שלמה. האבן עזרא אומר, פשוט מאוד, במה הרג אותו אבן? אומר לך פשוט, חנק אותו. תפס אותו בשתי ידיים, חנק אותו, ובזה נגמר העניין. מי שמחדש לנו חידוש עצום, הוא אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, תראו דבר פלא, של אור החיים הקדוש, שפותח לנו כאן פתח להבנת העניין. כתוב, לאחר שהוא הרג את הבל, אומר הקדוש ברוך הוא, שהוא מקלל גם את האדמה על מה שהוא עשה. כך כתוב, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, ואתה ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך. כותב אור החיים הקדוש, בואו נקרא ביחד, ברשותכם, מה שכותב אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. והנה זה האיש, איש אדמה היה. קין היה איש אדמה, כידוע לכולם. קין היה עובד אדמה, והבל היה רועה צאן. יפה מאוד. הנה האיש הזה, איש אדמה היה, יודע מוצאיה ומובאיה. הוא בקי בחדריה. הוא היה מומחה, ויודע כל אדמה הזה, שותלים בו פלפלים, זה טוב לתפוחי עץ, זה לגויבות. הוא ידע מה חמרה, מה טוב לבנייה, מה טוב לדור, הוא יודע כל דבר. ואמרו חז"ל בקהלת רבה, כי הארץ יש לה איברים כאיברי אדם. יש לה עיניים, יש לה ידיים, יש לה רגליים, יש לה פה, כך כתוב בחז"ל. ואפילו יש לה ערווה, אומר המדרש, שנאמר, ערוות הארץ, באתם לראות, זה מה שאומר. ויש לה גם טבור, שנאמר, טבור הארץ, וכך כתוב גם בעניין של עיניים, כל דבר יש לה. ותפתח הארץ את פיה. אז יש לה גם פה, שם מביא המדרש רשימה שלמה. אלשיך הקדוש יש לו מאמר שלם. לבאר את העניין הזה של הפה והעיניים. והוא היה ידע את כל המקומות שיש באדמה. ומעתה מצא היועץ רע להורגו בעורמה מבלי שישלח יד בו. הקין הזה לא נגע בו, לא אבן ולא סכין, לא שום דבר. מה עשה? והוא אומרו, ויהי ביותם בשדה, מתהלכים באדמה, מצא מקום למועצותיו. ובאמצעות מה? שקדם הטעם בבחינת האחווה, האמין לו הבל. הוא אומר, בוא נטייל סתם, חברים טובים, הולכים ביחד. ומה קרה אחרי זה? הוא בזה קם עליו. ובקימה זו שקם עליו, פירוש עמד עליו, הוא בזה הרגו. והנה העמידה אינה הורגת, אלא שנתחכם קין לעמידו במקום שיהיה נבלה באדמה. הוא הביא אותו למקום שיש ביצה. הוא שם אותו מעל ביצה. הוא אמר לו, בוא תראה, תראה את הנוף, הולך שתי מטר, זז מטר אחד קדימה, גלו, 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 בלה אותו אדמה. הוא לא נגע בו, מה שנקרא, עשתה איזה, איך אומרים, סטרילי. לא אבן ולא סכין ולא שום דבר. הביא אותו למקום שיש בו לען, אמר לו, בוא תלך כאן מטר, תביא משם, הלך, שקע בפנים, לא יצא משם. זה אומר האור החיים הקדוש. ונתחכם לעמוד עליו במקום שנבלע באדמה, וזוהי מיטתו. והאדמה היא הורגת. והגם שלא פירש הכתוב אופן ההריגה, הנה הוא גילה בפסוק שנאמר אחר כך, כאשר פצתה האדמה את פיה. איפה פצתה האדמה את פיה? איפה פצה? הנה כאן, נכנסת אותו לתוך הביצה,
והתבט אותו בפנים, וככה מת קין, כך מביא כאן אור החיים הקדוש, פירוש נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה ללמוד על נקודה אחת, ואם אני טועה, אל תקבלו. אבל אם אפשר לקבל, אני חושב שיש לנו כאן מציאה יפה. בחז"ל, שם במקום, בהריגת קין והבל, כתוב, ויהי אותם בשדה, ויאמר קין אל הבל אחיו. מה הוא אמר? ויאמר קין, אחד אמר לשני. מה הם אמרו אחד לשני? מביאים חז"ל שהתפתחה ביניהם תגרה. בתרגום כתוב שהוא אמר, אין דין ואין דיין ואין עולם הבא. בקיצור, הוא מדבר על דברים נוראים. כך אמר לו קין להבל. במדרש כתוב שהם חלקו על שלושה דברים. הם חילקו ביניהם את העולם. זה רצה את המטלטלים וזה רצה את הקרקעות. חלוקה חצי-חצי. אז הקרקעות עוד לא היה הרבה כסף. חשבו שהמטלטלים זה יותר שווה, אז הם חלקו ביניהם. אז קין, שהיה איש אדמה, לקח את האדמה. הבל, שהיה איש של צאן, לקח את המטלטלים. בא קין אל הבל, אומר לו, הלו, הלו, אדמה שלי, או תעוף באוויר, או תשלם אגרה. פה זה כביש 6, אתה לא נוסע. העולם מברא בששה ימים, אתה משלם אגרה של כביש 6. זהו. אתה משלם או, הוא אומר, או שתעוף באוויר, יש לך אופציה אחת, בבקשה, קח כנפיים, תעוף מלמעלה. אני לא לוקח, רשות זאת התעופה, זה אזור של הפגנות, אני לא לוקח שם שום דבר. אתה לא יכול לעוף באוויר, תלך איפה שאתה רוצה. אני לא לוקח כסף. בראבו. אמר לו, הבל, הבגדים שלי. יש לך סוודר? מהצמר של הכבשים שלי. או תוריד אותם, או תשלם אגרה. זהו, אגרת מלבושים. יופי. נו, על זה התפתחה תגרה, ועל זה מת. תירוץ אחד. שניים, על התאומה היתרה שנולדה עם הבל. כתוב, ותל את עת אחיו, עת הבל. למה שתי עת? אומרים חז"ל פעמיים עת. כיוון שנולד איתו שתי תאומות, שתי נשים נולדו עם הבל. קין אמר, זה שלי. למה? אני בכור. אם אני בכור, אז מגיע לי שתיים. יפה מאוד. הבל אמר, לא, נולד איתי, אז זה שלי. אומר, לא, שלי, שלך, שלך, שלי. קם קין אל הבל אחיו והרג אותו. נו, בית משוגעים, על אישה הם הולכים להרוג אחד את השני. טוב, זה מה שכתוב כאן. הדבר השלישי, כתוב כאן, אומר לרבותינו, על בית המקדש. זה אמר בחלקי, בנה בית המקדש. וזה בחלקם ובחלקי ייבנה בית המקדש. זה מה שכתוב כאן. נו, רבותיי, פלא פלאי פלאות. כותב שם המארזו במקום שהם חילקו את בית המקדש, השאלה אם יש במה לשלם משהו שהוא תחליף לבית המקדש. על זה התווכח הוויכוח. תיקח את בית המקדש, אבל תן לי משהו שהוא שווה ערך למקום של בית המקדוש. ועל זה התפתחה התגרה, ועל זה קם קין אל הבל אחיו והרג אותו. כשקראתי את המדרש הזה, אמרתי לעצמי, לולא דמסתפינא, לא מצאתי אף אחד שאומר אותו, לכן אתם לא חייבים לקבל אותו. אם היה כותב מישהו, אז יש לנו מישהו שכתוב, אבל אין לנו. חשבתי שאם אתה מוצא שהקדוש ברוך הוא אוסר להשתמש עם ברזל בעשיית בית המקדש, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, תניף עליו גרזן, אומרת התורה. למה? כי חרבך הנפת עליה ותחל אליה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא ייתכן שהמקום שבו היה הרצח הראשון בבריאה, לא ייתכן שהמקום של הרצח הראשון בבריאה שנעשה, אם נאמר שהוא נעשה באמצעות סכין, כמו שמביא לנו חלק מהמפרשים, הוא נעשה באמצעות ברזל, כמו שמביאים חלק מהמפרשים, לא ייתכן שבניין בית המקדש, שעליו הם ראו, הם רבו איפה ייבנה בית המקדש, על זה המריבה. במקום שהמריבה הייתה, איפה ייבנה בית המקדש, על הדבר הזה אני לא אתן שברזל שגרם רצח על בניין בית המקדש, ישתמשו בברזל לבניית בית המקדש. מעין מה? מעין מה שאמר אברהם אבינו על שרה אמנו. דרשה צמר ופשתים, אמר אברהם אבינו בהספד שאמר על שרה אמנו, דרשה צמר ופשתים ואמרה לי, עתיד הקדוש ברוך הוא לאסור שעטנז. למה עתיד לאסור שעטנז? אמר זה חוק, אמר נכון שזה חוק, אבל אני רוצה לתת טעם לחוק הזה. מה הטעם שאני אתן לחוק הזה? פשוט מאוד. הטעם של החוק הוא, דרשה צמר ופשתים ואמרה, על מה היה הרצח הראשון? קין הביא מפרי האדמה, הבל הביא מבכורות צאנו. אומר הזוהר הקדוש, קין הביא מפרי האדמה. מה זה פרי האדמה? פשתן. כך כותב הזוהר הקדוש, מן הירוד שבאדמה. הבל הביא מבכורות צאנו, מה זה? צמר. ועל זה היה הרצח הראשון, אמר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה לערבב צמר ופשתים יחדיו, לא רוצה. דרשה צמר ופשתים, שרה אמנו ואמרה לי, אברהם, אתה יודע?
עתיד הקדוש ברוך הוא לאסור צמר ופשתים יחדיו. למה לאסור צמר ופשתים יחדיו? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי. הוא לא רוצה שתביא לו ביחד מה? צמר ופשתים יחדיו. הוא לא רוצה שאדם ילבט הרציחה הראשונה. לכן מה? אמרה לי שרה אמנו, אם צמר ופשתים יחדיו, הוא לא רוצה שתתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי, ודאי שלא לגדל ביחד את יצחק וישמעאל, שאחד הוא רוצח ואחד הוא צדיק. עם הבסיס הזה של דרשת צמר ופשתים, אנחנו יכולים ללכת הלאה. מה יכולים ללכת הלאה ולומר? דרשה אותו דבר ואמרה, אם הגרזן, אם החרב, אם הסכין, הייתה העילה לרצח הראשון שהיה, שקין רצח את הבל, אם תאמר שזה היה ברזל, ולא אבן, ולא משהו אחר, כמו שאומר לנו הספר נזר הקודש, שזה היה סכין, וכמו שכתוב במדרש, שהוא ראה איפה הוא שוחט, אם תיקח את זה שהשחיטה הייתה באמצעות סכין, והוא ראה איך אבא שלו שחט וכך הוא עשה לו, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא אמר, לא רוצה שבית המקדש ייבנה באמצעות סכין. אמנם, לא מצאנו איסור להשתמש בברזל בעשיית בית המקדש. דבר אחד מצאנו איסור. אומרת התורה בפרשת יתרו, שאתה בונה מזבח, אומרת התורה, שם עם מזבח אבנים תעשה לי, אומרת התורה, לא תבנה את המגזית, אל תשייף, אל תעשה לי, תסטט את האבן הזאת באמצעות גרזן. למה? כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. יפה מאוד. אבל כל מי שקורא מדרש, פרשת תרומה, ומי זוכר פרשת תרומה, מה כתוב? הקדוש ברוך הוא מבקש תרומות למלאכת המשכן. מה הוא מבקש תרומות? וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתה, מה? זהב, כסף, נחושת. לא מוזכר שם ברזל. אין שם ברזל. סימן שמה? שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה ברזל בשום מצב שהוא. לא רק הקדוש ברוך הוא לא רוצה ברזל בשביל לעשות את המ... הוא לא רוצה שיכנס ברזל. ממילא, האיסור הוא במה? האיסור הוא בברזל, על פי מה שכתוב, הקדוש ברוך הוא לא רוצה תרומות של ברזל בכלל, לא מעוניין בזה. אבל מה? אומרת התורה, ברזל לא, אבל מה שכתוב שאסור לסטט את האבנים, אסור לסטט אותם בברזל, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. ומה קורה? מה קורה אם אדם שבונה בית מקדש, אם הוא רוצה לסטט את האבנים שממנו בנוי הקירות של בית המקדש? האם לסטט את הקירות של בית המקדש אפשר בברזל או אי אפשר בברזל? מצד אחד כתוב בתורה שלא תניב ברזל רק על האבנים של המזבח. למה? אומר רש"י במקום, כי המזבח נועד למה? להאריך חייו של אדם, והברזל נועד בשביל לקצר חייו של אדם. אינו בדין שיונף המקצר על המאריך, כך אומר רש"י. ועוד, שהמזבח מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, לפיכך לא יבוא עליו קורת, הוא מחבל. אומר רש"י, ולא דברים קל וחומר. ומה אבנים שאינם רואות ואינם שומעות ואינם מדברות? על ידי שמטילות שלום, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תניף עליהם ברזל. המטיל שלום בין איש לאשתו, בין משפחה למשפחה, בין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שלא תביאנו פורענות. עד כאן הדברים. בא הרמב"ן בפרשת יתרו, מאמר ארוך מאוד, שדן האם אפשר להשתמש בברזל לבניית בית המקדש, לא במזבח, לא במזבח. מצד אחד כתוב בתורה בפרשת כי תבוא, אומרת התורה, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך, לא תניף עליהם ברזל, אומרת התורה גם בפרשת כי תבוא. האם כדי לעשות את האבנים החיצוניות של בית המקדש, את הקיר החיצוני, מותר להניף ברזל או לא? כך הוא שואל. אומר הרמב"ן, בוא נאמר, מצאנו, אומר הרמב"ן, שאין איסור לסטט את המזבח בפטיש שנעשה מזהב. אין איסור לסטט את האבנים של המזבח בגרזן שנעשה מכסף. אין שום בעיה. איפה הבעיה? הבעיה רק בברזל. שם הבעיה. בברזל יש איסור, כי הברזל נועד לדבר אחד. בשביל מה הוא נוצר? לקצר חייו של אדם. זה טוב על קין, נרצר. אומר הרמב"ן, אבל השתמשו בסכין לשחיטה. בשחיטה השתמשו בברזל. אם השתמשו בברזל בשחיטה, אז אתה רואה, העבודה של המזבח, במה עושים אותה? בברזל. אתה שם קורבנות, זה מביא שלום. הבאנו בשיעור שעבר שמה? שמה השלום שיש? שעד עכשיו עשית עבירה. והעבירות היו מבדילים בין השם וביניכם, שאתה מביא קורבן לקדוש ברוך הוא. מה עושה הקורבן? אתה יודע, הקורבן אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, זה הקורבן. הקורבן מקרב אותך. איך אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא? על ידי מה?
יש שחיקה, במה אתה שוחט? בסכין. אומר לנו הרמב"ן, אני לא מבין. את המזבח לא בונים בסכין. אבל את העבודה של השחיטה של הקורבן, שאתה שם אותו על המזבח, זה כן עושים בסכין. אז מה כן סכין, מה לא סכין? אומר הרמב"ן תשובה פשוטה מאוד. הסכין זה לא העבודה. ממתי מתחילה העבודה של הקורבן? אתה יודע ממתי? מקבלת דמים ואילך. העבודה של השחיטה קשרה גם בזר. זה לא נקרא עבודה. העבודה מתחילה מקבלת דמים ואילך. השחיטה, אומר הרמב"ן, איננה עבודה. יש לזה עוד הסבר, אולי בשבוע הבא. אלה הדברים שקוטים כאן, אומר הרמב"ן. ולכן, מה שהוא נאסר במזבח לסטט את האבנים, זה רק בברזל. אם לקחת פטיש מכסף, אתה הולך להצורפים, מזמין פטיש 5 קילו, לסטט את האבן, אתה יכול להשתמש בו. עד כאן הדברים. שואל הרמב"ן, אני לא מבין. אם אתה אומר שהכל מותר, יש לי שאלה, שואל הרמב"ן. שלמה המלך שבנה את בית המקדש, שלמה המלך בנה, אומר הפסוק במלוכים א', מה אומר הפסוק? ואומר הפסוק, שלא נשמע כל כלי ברזל בבית באיבנותו. פירוש הדבר שמה? שלא ברזל אחד לא ישתמשו בבית באיבנותו. שואל הרמב"ן, אז זה לא רק במזבח, אתה רואה שלא נשמע בכלל. אומר הרמב"ן, מי אמר לך שאסור? הוא יחמיר על עצמו. הוא יחמיר על עצמו. לא כתוב בשום מקום שאסור להשתמש. עד הרבה. מה אומר הפסוק? ומה אני מקיים? והבית באיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומכבוד והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית באיבנותו. אומר הרמב"ן, בבית אינו נשמע, אבל בחוץ נשמע. מה זה בחוץ? שהלכת לחצוב את ההר. אז אולי כדי לחתוך את ההר לשתיים, כדי שייבקע, השתמשו בשמיר. אבל לא לקחו כל שמיר בפני, כל אבן בפני עצמה, ואמרו לשמיר תלך פה. לא השתמשו בשמיר. ואיך היו משתמשים? אומר הרמב"ן, בגרזנים. יפה מאוד. שאתה רוצה להוריד את העצים שנועדו לבית המקדש. היו צריכים עצים, עצי שיטים עומדים. צריכים עצים? ומאיפה אתה לוקח את העצים? לוקחים גרזן. גרזן גם נעשה מברזל. כותב הרמב"ן מה שכתוב, לא נשמע בבית באיבנותו. בבית, בירושלים, עיר הקודש, לא ישמשו בברזל. אבל שהלכו לחצוב אבנים, או שהלכו לחצוב עצים בלבנון, ישתמשו בגרזן. כך אומר הרמב"ן, ודאי שישתמשו ככה. ולכן הוא אומר, בזה שום מה לא הבעיה. ושלמה עשה את זה בחומרה. באחד המקומות מביא הרמב"ן ראיה נוספת. כתוב, בספר דברי הימים א', בפרק ח"ב כתוב, והנה בעוני הכינותי לבית השם, זהב כיכרים 100,000, וכסף 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל, אומר דוד המלך. הכנתי זהב, כמה הכנתי 100,000 כיכרות זהב, וכסף 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל. שואל הרמב"ן, אני לא מבין, מה אתה צריך ברזל? אין משקל. הרי לא מכניסים ברזל לבניין בית המקדש. כתוב שלמה המלך, הקול של הברזל לא נשמע בבית באיבנותו. אז מה אתה מדבר איתי? על איזה מין עניין יש לך כאן? כך שואל הרמב"ן. אומר הרמב"ן, נכון, לא צריך ברזל. אבל כדי לקחת את הגרזן, אתה צריך לקחת את זה, אתה צריך עץ ביחד עם הגרזן. אתה צריך לשימוש, אז אין לך שום ברירה. אז כדי כך שהמדרש אומר שברגע שראו העצים, ראו את הברזל, התחילו העצים מרתטים. העצים התחילו ככה לרקוד מרוב פחד. אמרו, הנה, הגיע עכשיו זה, יורידו אותנו את כולם. אמר להם הגרזן, אמר לעצים, הכל תלוי בכם. אם לא יהיה לי ידית, אני לא אוכל להוריד עץ אחד. אם אתם תיתנו לי ידית, אני אוריד אתכם. לא ידית, אני לא אוריד אתכם. פירוש הדבר שמה? שהשימוש נעשה באמצעות הברזל. למה? כדי לחצוב עצים, כדי לסטט את האבנים בהר. צריך לחצת את האבנים. בזה זה השתמשו. כך כותב הרמב"ן, תשובה נפלאה ביותר. טוב. אם ככה, למדנו כאן יסוד נפלא. ממשיך הרמב"ן ואומר, ואני אומר, כי טעם המצווה בעבור היות הברזל חרב, והוא המחריב העולם, ולכן נקרא כך, חרב על שם שהוא מחריב את העולם. והנה עשיו, אשר שנאו השם הוא היורש את החרב, שאמר לו אביו, על חרבך תחיה, והחרב הוא כוחו של השמיים והארץ, כי במאדים ובמזלות, הדם החרב יצליח, ובהם תראה גבורתו, ולכן לא יבוא בית השם. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אני רוצה אבל להביא לכם מדרש. המדרש הזה הוא פלא פלאי פלאות.
אומר המדרש, אני רוצה להתקן אותך. את בית המקדש בנה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. דוד הכין כסף, דוד הכין זהב, דוד הכין נחושת, דוד הכין ברזל, דוד קנה את מקום הרב ליבוסי, הכל דוד. הכינו פועלים, סחבו, הביאו דוברות, שהעבירו את העצים, הכל, אבן, מסע, הכל בסדר. רבותיי, נקרא בפניכם. יש שלושה מדרשים. המדרש ממש בתחילת שיר השירים, ממש בקטע השני, אחרי רבי חנינא בן דוסא, ובלבד שתיתן ידך עמנו, מיד אחרי זה בקטע הזה. יש מדרש אחד שמופיע בפרשה שמויס, פרק נ"ב, שם זה מופיע בשמות רבה, פרק נ"ב, עוד ג', אני מקריא לכם עכשיו, מדרש רבה, פרשה סנוסוי, פרק י"ד, סעיף ג', אני מקריא לכם. והבית, שלמה המלך בונה, אומר הפסוק, והבית אבן שלמה. אומר שלמה המלך במלכים, א' בפרק ח', בנו בניתי בית זבול לך. מהו בנו בניתי? אומר רב יעקב בריידר, רב יהודה בר יחזקאל, אומר בניין בנוי בניתי. מה זה בניין בנוי בניתי? מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שזה לא הייתי צריך לבנות אותו, זה היה בניין בנוי. רב יהודה בשם רבי יוסף אמר, הכל מסייעים למלך מלכי המלכים, להכל מסייעים למלך, כל שכן שמסייעים למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואפילו רוחות, ואפילו שדים, ואפילו מלאכים, אמר רב רכיה, כתיב והבית בהיבנותו, אשר הם בונים אין כתיב כאן, אלא מה? בהיבנותו, מאליו היה נבנה. בית המקדש נבנה מאליו. אבן שלמה מסע נבנה, מלמד שהייתה האבן מסעת את עצמה, ועולה וניתנת על גבי הדימוס. אתם יודעים מה זה עולה על גבי הדימוס? שמת שורה של אבנים, תסתכלו בבקשה על הכותל המערבי, ראיתם מה הגודל של האבן? איך אפשר להרים אבן כזאת? אין מנופי אבי, אין מנופי שלמה, אין מנופי דני, איך מרימים את זה? איך מרימים אבן? מילא תגיד קומה ראשונה, עוד אפשר לשים גלגלים, אפשר לגלגל את זה על ידי עצים, אבל איך אתה מרים בבקשה אבן שוקלת כמה טונות, איך תרים אותה למעלה, איך אתה מרים את זה? אומר הפסוק, אתה יודע איך מרימים? מאליו היה נבנה, אבן שלמה מסע נבנה, מלמד שהייתה האבן מסעת את עצמה, ועולה וניתנת על גבי הדימוס. האבן הייתה עולה ומתיישבת על המקום שלה. אמר רבי אבאו, ואל תטמע, אל תתפלא, האבנים התרוממו לבד, האבנים עפו לבד, אל תטמע. שכן כתיב בספר דניאל, נאמר בספר דניאל בפרק ו', ויתאית אבן חדה וסומת על פום גבה. מה פירוש הדבר? אנחנו שמו על הבור ששמו את דניאל בתוכו, היה אבן עליה, ושמו אותו על גובה הריות, במקום הזה שהיה גובה הריות, שמו על זה אבן גדולה, כדי שמה? כדי שלא ירידו אותה. רבותיי, שואל המדרש, וכי יש אבנים בבבל? בבבל יש אבנים? אבא! זהו, לא מכירים. אבא נלבנה לבנים. נלבנה לבנים, מה צריכים לבנה לבנים? אין לבנים בבבל, אין אבנים בבבל. בבבל הכל יש חמרה. אז מאיפה יש לך? נלבנה לבנים, יפה מאוד. מלמד שעמדה מארץ ישראל, הוא בא וישבה על פי הגוב. הגיע אבן מארץ ישראל בטיסת, הגיע בטיסה לבבל, נחתה על הפתח של גוב האריות וסגרה אותו. למה צריכים לסגור? כדי שהשרים האלה מהרפורמה לא יקחו את האבן ויפגעו בדניאל שנמצא שם בפנים. אז באו אבן גדולה מארץ ישראל, סגרה אותו. רבותיי, כמה אריות היו בתוך הגוב? כמה? זהו, זה המקסימום שהגעתם. 1,446. רבותיי, זה וחד ספארי. 1,464 אריות היה בגובה אריות. יפה מאוד. בבוקר, שהשרים אמרו לו, נו, מה קורה עם הדניאל שלך? אמרו לו, זה הבעל הבית. אז הוא בא לראות, אמרו לו, הנה, פתחו את האבן,
ו-1464 האריות מלקקים אותו. ודניאל הולכים, אני אם היה אריה בא ללקק, אני הייתי בורח, אבל אין לאיפה. יש שם גוב אריות, לאיפה תברח? אז הולכים מלקקים אותו, ודניאל הולך הלוך חזור, אומרים לו השרים שלו, לא, והאריות אכלו כבר בבוקר זברה, בערב ג'ירפה, נתנו להם מלא לאכול היום, לכן הם לא, ככה, בוא נבדוק. תפס את השר הראשון שהיה לו בדרך, שרק אותו בפנים, או באוויר, מהתחלה של הגוב, האריה תפס אותו, הופ! הוא לא הספיק לרדת למטה, הוא כבר איננו. נו, אומר, בבקשה, רעבים, רעבים, אמרת שהם לא רעבים, בבקשה, הנה יש לך. מאיפה זה נסגר? אומר המדרש, אבן הגיע מאיפה? מארץ ישראל, כדי להיות מונח על גובה הריות, אומר המדרש. וישבה לה על פי גובה הריות רבונה בשם רבי יוסף אומר, מלאך ירד באותה שעה ונדמה בדמות הרי של אבן, וישב על פי הבאר, הדאו דכתיב שם מופיע בספר דניאל, אלא היא שלח מלאכי וסגר פומר יבטה ולא חבלוני. הקדוש ברוך הוא שלח מלאך שסגר את הפה של 1464 אריות ולא חיבלוני. ומה לכבוד בוסו ודם, ומה לכבודו של בשר ודם דניאל, התאית אבן חדה, בא אבן אחת מארץ ישראל, לכבוד מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, על אחס כמו וכמו. לכך נאמר, שאו שערים ראשיכם, מהו שערים ראשיכם ויבוא מלך הכבוד. עד כאן הדברים שאומר המדרש. רבותיי, אז מי בנה את בית המקדש? מי בנה את בית המקדש? קדוש ברוך הוא. הגיע אבנים, שתתו אבנים, הכל נעשה באמצעות זה. רבותיי, אני רוצה להחזיר לכם אחרנית. לא הרבה זמן אחורה, 3 חודשים. אתם מוכנים לחזור אחורנית? בבקשה. אמרנו בליל הסדר, אתם זוכרים ליל הסדר? על אחת כמה כפולה מכופלת למקום עלינו. שמה? שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהם והרג את בכוריהם. נכון? יש שם רשימה שלמה. והעבירנו את הים והכניסנו לארץ ישראל. ומה המשך? לא הבנתי. מה אמרתם עוד פעם? הוא בנה לנו את בית הבחירה. מי בנה את בית הבחירה? אמרתם שלמה בנה, לא? כאן, לא אומר, אמרתם בליל הסדר, לא? אתם אחרי 4 כוסות, אתם כבר לא זוכרים מי בנה מה. הוא בנה לנו את בית הבחירה. מי בנה? הקדוש ברוך הוא. הוא בנה את בית הבחירה. ככה אמר האדמו"ר רבי סוחר דום מבעלז. כך מופיע בספר שנקרא בשם כל יהודה. מביא אותו הספר משבצות זהב במלוכים. הוא בנה את בית הבחירה. לכן האשכנזים שרים בסוף הסדר. כל בני, כל בני, בני ביתך בקרוב. מה זה? הוא בונה או אני בונה? מי בונה? כל בני, בני ביתך בקרוב, אתה בונה. בואי נברחם, הוא בונה. אומר רש"י בסוקה, ירד בית המקדש שלם מן השמיים, ירד למטה. למה ירד שלם? הוא בונה. הוא בונה את בית המקדש. זה מה שכתוב כאן. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא לא צריך לא ברזל ולא שמיר. אומר, אתם תחתכו את הברזל, את האבנים האלה אני אסיה. האבן מגיעה בנסיעה איטית, מתיישבת על מקומה. ותראו כמו שהאבן הגיעה מארץ ישראל לפה שלה, גובה הריות. אלה הדברים שלומדים אותם רבותינו. אם ככה רבותיי, בואו נלך עוד שלב אחד, ואת ההמשך בלי נדר בשבוע הבא. בספר דברי היומים, מופיע בשתי מקומות, מופיע בדברי רבותינו. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אתה לא תוכל לבנות את בית המקדש. למה? כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא תבנה את בית המקדש. בדברי היומים כ"ח, דוד מדבר אל כל הקהל. ויקרא כאן דוד על רגליו ויאמר, שמעוני אחי ועמי, אני עם לבבי לבנות בית מנוחה לארון ברית השם ולאדום רגלי אלוקינו. והכינותי לבנות, והאלוקים אמר לי, לא תבנה בית לשמי, כי איש מלחמות אתה ודמים שפכת. רבותיי, אם אתם זוכרים, שאלנו מתי? שאלנו בפרשת בולוק, דוד המלך שפך דם? דוד המלך מה עשה? כל מה שהוא עשה, עשה על פי סנהדרין. זה מה שראה אותו שמואל הנביא בשעה שהוא בא למשוך מלך בבית ישי,
הוא היה בטוח שאליהו הוא המלך, אומר לו, מה פתאום? אל תביא אל מראהו ואל גבע קומתו, איפה אל עמי? יש כהן מישהו אחר. אומר לו, מי? אומר, אין פה, הוא לא נמצא פה. מביאים את דוד המלך מבחוץ, אומר לו, אישה, עזוב, אין פה כבר מישהו. אין את מי. מביא את אישי, אומר, יש עוד אחד בשדה, אבל לא, לא מי יודע מה. זה אישי, לא מי יודע מה. אישה לא יודע מי. בבקשה, תביא אותו. מגיע דוד המלך, נעים זמירות ישראל, בחור בן 28. עד עכשיו זרקו אותו, אף אחד לא רצה לראות אותו. מגיע גיל 28, אדמוני, נבהל שמואל. אמר לו הקדוש ברוך הוא שמואל, קום! משיח השם הגיע, מה אתה יושב? הוא פותח את הקרן ויוצא את השמן מהקרן ישר על הראש של דוד המלך. שואל שמואל, ריבונו של עולם, אדמוני? זה כמו עשיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדמוני, עם יפה עיניים, הוא לא יהרוג לבד, הוא יהרוג רק עם סנהדרין. הסנהדרין נקראים בשם עיניים, שנאמר מעיני העדה נעלם. רק איזה סנהדרין. וראש אמר, מה זה יפה? אומר המגל עמוקס, יפה גימטריה 95. סנהדרין גדול לו 71 פלוס סופר הדיינים, 72. סנהדרין קטן לו 23, גימטריה יפה, עם יפה עיניים. זה מה שנאמר, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. אלה הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. רבותיי, אז למה נאסר על דוד המלך לבנות את בית המקדש? כותב הרד"ק, רבי דוד קמחי, אותו דבר כתוב במצודות, בשתי מקומות. כתוב, ואני מקריא לכם מה שכותב הרד"ק. למה נמנע מדוד המלך לבנות את בית המקדש? הגם אומר הרד"ק שלא נענש עליהם, כי כוונתו הייתה לכלות הרשעים שלא יפרצו בישראל, ולהציל עצמו. אבל מכיוון שיש לו שפיכות דמים לרוב, מנעו מלבנות את בית המקדש. למה? כי בית מקדש נקרא בשם שלום, כמו שהבאנו בשבוע שעבר, ויהי בשלם סוכו ומונתו בציון, ולכן נקרא בשם שלום, והוא נעשה לכפרת עוון ולעטרת תפילה, כמו שנמנעו מלהניף ברזל במזבח ובבית המקדש, לפי שהברזל עושים ממנו כלי הריגה, אף על פי שהברזל הזה באופן ספציפי לא יצאו בו הריגה, אבל אתה רואה שנמנע. לכן הקדוש ברוך הוא גם לא נתן, גם פה, לא נתן לו לבנות את בית המקדש. כותב המצודות שם, באותו מקום, אם שנלחם מלחמות השם מכל מקום, מנעו מלבנות את הבית, כמו שמנע מלהניף ברזל על המזבח, על שעושה מהם כלי רציחה. אלה הדברים שכותבים רבותינו בסייעתא דשמיא בעניין הזה. לאחר שלמדנו את הנושא הזה, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת שתבאר לנו מה מונח כאן בנושא הזה, למה נאסר על דוד המלך לבנות את בית המקדש, ונשאיר בעזרת השם לשבוע הבא, אולי כן נזכיר משהו השבוע, יהיה לנו אולי כן פתיח לעניין הזה. רבותיי, אותו דבר שקרה עם דוד המלך, קרה קודם לכן עם יעקב אבינו. יעקב אבינו הכין את האבן ליסוד בית המקדש. כמו שנאמר בפרשת ויצא, אומר יעקב אבינו. מה הוא אומר? והאבן הזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי, אשר עשרנו לך. אומרים חז"ל במדרש, שלקח הקדוש ברוך הוא את האבן הזאת, ושם אותה אבן פינה לבניין בית המקדש. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. רבותיי, בשעה שיעקב אבינו קם מהחלום, מה הראה לו הקדוש ברוך הוא בחלום? אומר רבינו בחיי, כותב המדרש, הראה לו בית מקדש בנוי ובית מקדש חרב, ובית מקדש בנוי ובית מקדש חרב, והראה לו בית מקדש בנוי. יעקב אבינו ראה את כל החורבנות, יעקב אבינו ראה את כל הבניינים עד הבית שלו. ולכן אמר יעקב אבינו, רבותיי, ריבונו של עולם, יש לי אפשרות להביא את בניין בית המקדש. אני אזכור, אבל יש לי רק תנאי אחד. מה התנאי שאני מבקש? ריבונו של עולם, ושבתי בשלום אל בית אבי. אם אני חוזר הביתה בשלום אל בית אבי, אז יהיה בית מקדש. אם אני לא חוזר בשלום, אין בית מקדש. רבותיי, זה אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא. אם אתה אומר שאתה נותן משהו, כמובן, אם אתה לא חוזר בשלום, אז לא תיתן. מה הוא אמר כאן, ושבתי בשלום? שאלת החתם סופר. רבותיי, עוד שאלה. אין זה כי אם בית אלוקים, למה אין זה? תגיד זה בית אלוקים, מה זה אין זה? תגיד זה, לא אין זה. כך שואל החתם סופר. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על שאלה אחת,
שתהווה את הפתיח בעזרת השם לשבוע הבא. רבותיי, שימו לב לדבר נפלא. פרשת וישלח. יעקב שולח מלאכים אל עשיו אחיו, אל תסיר זה אדום. ויירא יעקב מאוד ויצר לו. מה זה ויירא יעקב ויצר לו? אומר רש"י, ויירא שמא יהרג ויצר לו שמא יהרוג אחרים. שואל החתם סופר, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? הבא להורגך השכם להורגו, ממה אתה מפחד יעקב אבינו? עשיו, שואל החתם סופר, מה הביטחון שהיה לו? אני בא להרוג את יעקב אבינו. מה אתם חושבים, יעקב אבינו היה קטלקניה? מה אתם חושבים שיעקב אבינו? נכון, הוא היה בן 97, כשהוא חזר מבית, בסדר? אז מה חשבתם, שכבר אין לו כוחות להילחם? רבותיי, בגיל 77, כשהוא הלך לחרן, והייתה אבן גדולה על פי הבאר, מה כתוב? ויגל את האבן מעל פי הבאר, מה כותב שם רש"י, איך הוא גלגל את זה? כי אדם שמעביר את האבן, את הפקק, מעל פי צלוחית. שואל החתם סופר, סבא, הוא נלחם. אל יתגר חוקר ומפתח, שואל החתם סופר. ממה אתה בטוח כל כך? עשיו, חשבת שהוא פופאי גדול. שואל החתם סופר, שום דבר אין לו כוח. יעקב מולו, יעקב הורג אותו ברגע. אתה רוצה? מה כתוב בחז"ל? שהוא נפגש עם לובון, אומר לו, בוא נעשה גל, נעשה גל. אתם יודעים מה עשיו יעקב אבינו? הוא לקח אבן והרים אותה, זה הגל. מה הגודל של האבן? כתוב בחז"ל הקדושים כגודלה של שינה של העיר טבריה. שינה של העיר טבריה, מה זה? תשאלו את היושב ראש ועדה קרואה מה זה. תשאלו, בבקשה, שינה של העיר טבריה. דבר אחד אני יודע, שזה לא בלוק. שינה של העיר טבריה. אומר המדרש שם במקום פרשת וישלח, אומר יעקב ללובון, אלמלא אמר לך, ישמר לך, מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. מה אמרת? יש לאל ידי לעשות עמכם רע. כך אמר אדון לובון. אמר לו יעקב, בוא בוא בוא, תתחיל. תעשה רע, אומר, בוא תתחיל. אתה רואה את האבן הזאת? על הראש שלך אני מוריד. תחסוך הקמת מצבה. אני מסדר לך את זה פה בעמידה, אתה לא צריך להגיד, פה נטמן עשיו. אתה רוצה? פה נטמן לבן, בבקשה, מסדר לך. גם קבורה, קבורת שדה עם הקמת מצבה. אונליין. אתה רוצה? בבקשה. נו, מה אתה מפחד? יעקב אינו מפחד ממנו. שואל החתם סופר, ויירא יעקב מאוד, ויצר לו, שמא יהרוג אחרים? מה אכפת לך? בא לוקחך השם להורגו. איי איי איי, אומר החתם סופר, אמר יעקב אבינו, אני פוחד, פוחד, פוחד. מה אני פוחד? שמא אני אהרוג אותו. ואם אני אהרוג אותו, יהיה לי דם על הידיים. ואם יהיה לי דם על הידיים, אני לא אוכל לבנות את בית המקדש. ולכן הוא אומר, ושבתי בשלום אל בית אבי. מה זה ושבתי בשלום? שחס וחלילה אני לא אפגע במישהו. רבותיי, כמה פעמים היה לי תקלויות ליעקב על הדרך. הוא רק יצא מישיבה 14 שנה, מחכה לו אדון אליפז. אליפז מחכה לו. הבן, הוא אומר, באתי להרוג אותך. אחד אחר היה אומר, באת, בזה גמרת את התפקיד. היית עושה לו הקמת מצבה על המקום. מה זה באתי להרוג אותך? מה אתה מפחד ממנו? בא להרוג לך, השכם להורגו. קח אותו, סובב לו שני ידיים מאחורי, תקשור לים המקומי פה באזור, ושלום על ישראל. מה הסיפור? אומר יעקב אבינו, אם אני שם דם על הידיים, אין בית המקדש, מה להרוג אנשים? ושבתי בשלום, לא פיזית שלום. מה שלום? שלום בלי פגע, זה נקרא שבתי בשלום, שאני לא אפגע באף אחד אחר. ומה יהיה אם תפגע? אם אני אפגע, אין בית מקדש, וזה יעקב אבינו לא רצה. עד כאן הדברים שלומדים רבותינו, אם ככה בסייעתא דשמיא. כשיעקב אבינו גומר את המפגש עם עשיו, מה כתוב? אומרת התורה, אתה יודע לאיפה הוא חזר? ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. אומר הספר שמן ראש בביאור העניין הזה, ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית. ומה זה ויבן לו בית? בטח שהוא בנה בית, איפה יגור? באוהל. ויבן לו בית, הוא נשא סוכותה, ויבן לו בית. עכשיו הוא יכול ללכת לבנות את בית המקדש. יש לו מקום לבנות את בית המקדש. מה עשה עשיו כשראה שזה לא הלך לו? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא בא לתת לו נשיקה בצוואר. כתוב, וישקהו, יש נקוד על הישקהו. מה כתוב? רצה לתת לו נשיכה בצוואר. ומה יהיה בנשיכה בצוואר? הוא ירצה לחתוך לו את האורתא. למה בצוואר? כי בית מקדש נקרא בשם צוואר. כמגדל דוד צווארך, זה בית מקדש. ומה הוא רצה לפגוע? בצוואר!
למה? הוא רצה שלא ייבנה בית המקדש. הוא ראה שהוא לא הצליח. כל התוכנית שלו שזה יצליח לא יצא לאור. לא יצא לאור, לכן ויבכו, לכן הוא בכה. אלה הדברים שאומרים רבותינו כאן בסייעתא דשמיא בקצרה. הדברים מבוססים. דברי גמרא במסכת מגילה. אומרת הגמרא, ויבק על צווארי בנימין אחיו. שואלת הגמרא במגילה, וכי כמה צווארים היו לו לבנימין? אלא הוא בכה על שתי בתי מקדשות שעתידים להיות בחלקו של בנימין. ומה קרה? ויחרבו, לכן הוא בכה. יוצא שבית מקדש נקרא בשם צוואר. בא עשיו, רצה לתת לו נשיכה בצוואר. אומר הספר שמן ראש, זה מה שיעקב, ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית, אחרי שלא הצליח לפגוע, ויעקב אבינו לא נגע באף אחד מהאנשים שלו, ויבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, הוא הצליח למנות את בית המקדש, זה הכוח שיש לו. כי בית זה החלק של יעקב אבינו, כי אברהם קרא לו בשם הר, יצחק קרא לו בשם שדה, אז מילא בא יעקב קרא לו בית, שנאמר אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. אם ככה ויבוא יעקב שלם, עיר שכם, שלם, מה זה שלם? זה ירושלם, כך אומר התרגום, על מלכי צדק מלך שלם, זה ירושלם. ומלכי צדק מלך שלם, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, שכם, זה הראשי תיבות של שם כבוד מלכותו. מה עושים בשם כבוד מלכותו? כתוב בגמרא שבירושלים לא היו אומרים אמן על הברכות. מה היו אומרים על הברכות? אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז הוא חזר בחזרה לירושלים. זאת אומרת שמה שניסה עשיו לעשות זה לפגוע בבית המקדש. וזה לא עלתה בידו, כי הוא הצליח בעזרת השם להתגבר ולהוציא, לצאת מהידיים שלו בשלום, בלי שיד אדם תפגע בו ובלי שהוא שפך חיי אדם. למדנו מכאן, הברזל נועד כדי לשפוך דמים. האם ככה, אם הרצח הראשון בבריאה של קין והבל היה בגלל ויכוח על בית המקדש, ואמרנו שיש דעות שהרצח הזה נעשה באמצעות סכין, אמר הקדוש ברוך הוא לא רוצה ברזל, לא רוצה שום דבר. אז מי יבנה טוב את המקדש? צריכים לסטט אותו? מי בונה? הקדוש ברוך הוא בונה. איך בונה? אם הקדוש ברוך הוא מביא אבנים כדי לסתום את הגוף של האריות, שיש שם 1,464 אריות, מביא אבן מארץ ישראל כדי לשים את שמה. אומר המדרש, הוא גם לוקח אבנים ומסטט אותם ושם אותם שורה שורה, והאבן והיבנותו, הכל נעשה בצורה של יד השם, היו מלאכים שהסיעו את זה. ראיתי במאמר חז"ל שנמצא בגמרא במסכת ברכות. הגמרא אומרת במסכת ברכות, אני רק אזכיר את זה ברשותכם בשנייה אחת. ברכות למד ב' עמוד ב', אומרת הגמרא. אומר רבי לוזור, מיום שחור רבי סמיקדוש נפסקה חומת ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. מעט שנראה בית המקדש, יש חומה של ברזל בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, רחמון אליסן. רבותיי, למה ברזל? שיהיה חומה של נחושת, שיהיה חומה של זהב. למה ברזל? מביאים פסוק בספר יחזקאל. ואתה קח לך מחוות ברזל ונתת אותה קיר ברזל בינך ובין העיר. כך מביאים חז"ל, בגמור בברוכן. למד בית למעלה, כך מביאים חז"ל. בא הספר מראות הצובות על מסכת ברכות. הוא אומר, לא מבין, יש לקדוש ברוך הוא בעיה להפריד דבר שהוא ברזל? שם מחיצה של ברזל. הקדוש ברוך הוא יכול לפרק הכל ברגע. אז מה משנה מחיצה של ברזל? לא מחיצה של ברזל. ומצאתי בשו"ת בית שערים, כך הוא כותב, בהקדמה לחלק אור החיים, לגאון רבי עמרם בלוהם, היה אחד מרבני הונגריה. פעם היה ועידה של כל המתכות. נועדו כל המתכות, היה, התכנסו. הברזל, הנחושת, הכסף, הבדיל, העופרת, היה כינוס. כולם התכנסו, להעלות את המחירים, לא להעלות את המחירים. כל אחד התכנס לדיון, יפה מאוד. תוך כדי הדיון, פגש הברזל, פגש את, את הזהב. אומר לו הזהב, רב ברזל. ובוא סרטר בדי רב ברזל, הוא אומר, הכל טוב, ברוך השם, מה שלומך, הכל טוב. שואל אותו הברזל, תגיד, אפשר לשאול אותך שאלה? את הזהב שואל את הברזל, אפשר לשאול אותך שאלה אישית? אף אחד לא שומע. תגיד, למה שדופקים עליך אתה עושה כזה רעש? ברזל, דופקים עם ברזל, אתם עושים כאלה קולות, כאלה ברקים, אומר, מה קרה לכם? מה? אומר, אני, ברזל, כל הזמן דופקים עליי. כל הזמן דופקים עליי. מה, לא עושה כזה רעש? כנס לכל צורף שיש לך, יש לו 8 פטישונים, כזה, כזה, דופק,
שם את הזה דופן. הוא אומר, לא עושה כזה רעש, אתם שתי ברזלים, בום, בום, ומה קרה לכם כזה רעש? איי, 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 אומר הברזל, אומר לזור, תרשה לי אחי לומר לך תשובה, אתה זהב, מי מרביץ לך? הברזל מכניס לך מכות, הברזל הוא לא אח שלך. ברזל זה מין אחד, וזהב זה מין אחר. אתה ברזל, נעלה, דופק עליך ברזל, הכל בסדר גמור. אני ברזל, ואתה יודע מי מרביץ לי? ברזל! כשאח מרביץ לאח, זה כואב פי אלף, מאשר מישהו זר מכה אחד את השני. כשאחים מכים אחים, הכאב הוא פי אלף יותר גרוע. אמר המראות הצובות דבר נורא, רבותיי. אומר הקדוש ברוך הוא, מאז שנחרב בית המקדש, מחיצה של ברזל מפסקת. אתם יודעים למה מחיצה של ברזל? כשאח מרביץ לאח, יוצר מחיצה של ברזל. כשגוי שהוא ברזל, מכניס מכות לזהב של עם ישראל. הוא יושב בשקט, כי הוא יודע שהוא ברזל אחר בחותיכיה. זה אישוב, זה ישמואל. שהוא מרביץ לנו, זה פחות כואב ממה שאח מרביץ לאח. שנאת אחים יוצרת מחיצה של ברזל. המחיצה של ברזל הזאת, זו המחיצה שחוסמת את המעבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מסיימים חומש, חומש במדבר, מסיימים חומש הרביעי. יעזור הקדוש ברוך הוא שבסיום הזה, יעזור הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו לראות בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. אביך אני מרצה.